את לא חוזרת. אני חושב שהיית האדם הנכון למקום הנכון ברחובות, ועכשיו במרחב החוף והשפלה, אמרתי נכון. הגשמת חלום, והנה את עומדת להגשים חלום נוסף בחטיבת הצנצנים. אני שולח אותך לשם באהבה גדולה. אני חושב שעצם המקום החדש שאתם יושבים בו ברחובות, שהוא עשוי בקפידה, שכל פרט בו ידך מורגשת בו, מלמד על הזכות הגדולה והאופן היוצא דופן שבו ביצעת את התפקיד שלך. אני חושב שאת קצינה מדהימה, ואני בטוח שחטיבת הצנחנים זכתה, ומערך הנפגעים של צה"ל עוד יהנה ממך שנים רבות מאוד בתפקידים בכירים. שיהיה לך בהצלחה, ואיך אומרים אצלנו? רק בריאות. תקופה כל כך ארוכה בקציני רחובות זה לא טריוויאלי. אני חושב שכשמסתכלים אחורה רואים עשייה מדהימה בקציני רחובות, משותפת עם העשייה שנעשתה בענף, בכל הרבדים, מה ששיפר את היחידה כיחידה ובעיקר את מוכנותה לחירום. גיוס מודיעים, העצמה של אשקלון שהייתה דקה לפני סגירה, תרגילים ואימונים, העברה של קציני רחובות למקום חדש ומוביל, סגירה של קציני ראשון ואשדוד, כי אנחנו מבינים שצריך להתקדם קדימה ולהתעסק בעיקר, אירועים מכוננים לצערנו בתחום הנפגעים, כמו אסון השריפה בכרמל, המסוק ברומניה, מבצע עופרת יצוקה, שדרשו עשייה אינסופית בתחום הנפגעים. כל זה ניהלת ועשית ביד רמה ואיכותית, עם המון חינניות, המון חיוך, מורל שמשתדל תמיד להיות גבוה, רוח התנדבות לכל משימה ענפית, כמו ליווי קורס רפץ ודברים אחרים. קצין העיר רחובות התגעגע אלייך, ענף נפגעים וקציני הערים התגעגע אלייך, וגם אני התגעגע אלייך, אבל אנחנו נשמור על קשר ונדע ללכת ביחד גם בתפקידים אחרים אולי. מאחל לך המון הצלחה בסגירת המעגל והגשמת החלום בחטיבה 35, ואין לי ספק שאם תמשיכי כמו שאת, את עוד תגיעי רחוק במערך הנפגעים בפרט ובצבא בכלל. זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשר. אני אומר תודה ואחר כך נושק, כמו חופים שים עוזר. אני עובר עכשיו ממך בדמעות ובין כאב. אני הולך, אני זה שיר פרדות, תמיד אומרים בין השורות שכמו חידות בודות גם אין עינת נורות. אין בי מנוחה, אין בי מנוחה, וכך שבי גם היא בוכה. כמו חופים שים עוזר, אני עובר עכשיו ענבל היקרה. בשם כל קציני ערים, ברצוני להביע את הערכתנו הכנה עלייך ולאופן בו מילית את תפקידך. יש בך רגישות נדירה לאנשים, לצד אסרטיביות ויכולת מנהיגות יוצאת דופן. את יודעת להניע מהלכים גדולים, ובה בעת להישאר ממוקדת בפרט. ראינו את זה בהודות הנפגעים שהובלת וניהלת, ברגישות שלך לצרכי המשפחות השכולות, ובאין ספור האתגרים שהיו לך בתפקיד, כולל מעבר מיקום היחידה שזהו צעד היסטורי במחלקת נפגעים. אנחנו רוצים לאחל לך הצלחה גדולה בהמשך תפקידך,
ואין ספק שחטיבת הצנחנים הרוויחה נכס לאומי. אוהבים אותך מאוד, חברייך קציני הערים. אני חושבת שבחרו את האדם הנכון, לתפקיד הנכון, ונראה לי שזה גם מה שרצית ככה לאורך תקופה ארוכה. אז באמת המון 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 הצלחה, ואני בטוחה שתצליחי, כי אם יש מישהי שטובה בלהיות קצינת מפגעים, אני חושבת שזאת את. יש הרבה משמעות במעשים שלך לעובדה שאני יושבת פה היום. המון המון בהצלחה מהאקס חיילות שלך. היי ענבל, טוב, אז רוצה לציין שהיית מפקדת ממש מדהימה ואני מאוד מעריכה אותך ואת כל מה שבשבילי ובשביל שאר החיילים, ואני מאחלת לך הרבה בהצלחה בהמשך ובכלל בחיים. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. משהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב, ומשהו אוכל כמה רעשים הופכים כבר למקצר. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון. את עיניי תראי ומה גם נקרי חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלום, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון. קטע של רחוב קוראה מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קוראים תמיד בזמן נכון. מה את רוצה לאחלה? מתנה. מתנה? מתנה בשבילך. אבל מה את רוצה לאחלה? שיהיה לה בהצלחה בעבודה? כן. ושהיא תצליח בתפקיד החדש? כן. שיהיה לה מזל טוב בתפקיד החדש? כן. רוצה שתביא לך הרבה מתנות מהתפקיד החדש? כן. נו מה, זה מה שחשוב, נכון? יפה, ימית, יופי, כל הכבוד. שתהיה בריאה, זה הכי חשוב. ביי טוב, נעימה. ביי ביי. הנקודות כבר מתחברות לקו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון. את עיניי תראי ומה גם יקרי לי, ניסים קורים הכל. אני עוד פה לבד, זוג צעיר עובר, מחזיק לו יד ביד.